בא איזה חצוף אליי, בירושלים. אמר לי, מה, הבנתי שהבת שלי באה את השיעורים שלך קבוע, תלמידה שלך. אמרתי, אני צדיק שלי, אני לא יודע אם אתה מכיר את השיעורים שלי, לא. אני אין לי תלמידים. מה, אין מה זה נחת תלמיד? אמרתי, אני אין לי תלמידים. אני, יש לי את החברים שלי, את החבר'ה הקרובים שלי, את הבחורים המתוקים לידי, אנשים טובים סביבי, תלמידים אין לי אהוב שלי. אני לא מורה בבית ספר, אני אין לי תלמידים עדיין, ברוך השם. אמר לי, כן, אבל הבנתי שהבת שלי היא תלמידה שלך. אמרתי, אולי בא לשיעורים שלי, אני לא יודע תלמידה שלי. מה אני יכול לעזור לך? אמר, אולי תדבר איתה על כיבוד הורים, למה לא נראה לי שהיא כל כך מקשיבה. אתה יודע, שאומרים לי ככה, אני אוהב לבדוק את הדברים, אני לא אוהב לשמוע צד אחד. דיין צריך לשמוע שני צדדים. אני באתי אליה, אמרתי לה, אני יכול לשאול אותך שאלה צדיקה, כי אני מכיר אותך מהשיעורים שלי. מה, איך אני יכול לעזור לך? אבא שלך מתלונן. אמרה לי, מה אמר לך? שאין לך כבוד אליו. אתה יודע, בת כמה אני הרב? אמרתי לה, לא צדיקה. אמרה לי, אני בת 21. אני בת 21. אמרתי לה, ברוך השם. אמרה לי, אתה יודע באיזה גיל הוא עזב אותי? אמרתי, לא, לא, היא אומרת שהייתי בתשע. אתה יודע מתי הוא חזר לקשר איתי? לא, לפני שבועיים. איזה כבוד הוא רוצה. אנשים דורשים כבוד ממי שלא מגיע לך כבוד. זה אומר דוד המלך, תפילה לעני כי יעטוף, ולפני אדוני ישפוך שיחו. אתה יודע מה זה ילד שאתה משאיר אותו בלי חום? אתה יודע מה זה ילד שאתה משאיר אותו בלי אהבה? הילד הזה אומר את הגמרא, זה ילד שילך וישפוך כל החיים את הבכי שלו מול הקדוש ברוך הוא, כי אין לו אבא ואמא ששומעים אותו. ילד שאין לו אבא ואמא שמקשיבים לו, זה ילד שהולך לבכות אצל הקדוש ברוך הוא, כל היום שופך שיחו.